זה המטרה המוצהרת של, של, של המדיניות הקרקעית של מדינת ישראל, עוד מדרגע שמדינת ישראל ימצאה את עקרונות קק"ל, נכון. בתור המדיניות שלה, זה, זה מאז ומעולם, בתור מי שקראה את כל החלטות מועצת מקרקעי ישראל, זה משעמם מאוד. זה כתוב שם, בצור שחור על גבי לבן, בלי להניד עפעף, בלי להתבייש. זאת אומרת, הכל שם זה יהודים ויהודים ויהודים ויהודים. כתוב שם בצורה מאוד ברורה, התיישבות יהודית. זאת אומרת, זה לא... הסיפור ההיסטורי לא... אני לא מצדד חוק הלאום, לא חד פעם. אבל זה לא הפך סמוי, זה אף פעם לא היה סמוי, זה תמיד היה גלוי, זה מה שאני אומרת. אנחנו רק לא ראינו את זה. רק לא ראינו את זה, בדיוק. מה זה לא ראינו? את כעדן, וכעדן בית משפט עליון אומר אפשר להבין את זה אז, על רקע...